פרק ט. אל תשמח ישראל אל גיל כעמים, כי זנית מעל אלוהיך. אהבת אתנן על כל גורנות דגן. גורן ויקב לא ירעם, ותירוש יכחש בה. לא ישבו בארץ אדוני, ושב אפרים מצרים, ובאשור תמי יאכלו. לא יסחו לאדוני יין, ולא יערבו לו זבחיהם, כלחם עונים להם. כל אוכליו יתמאו, כי לחמם לנפשם לא יבוא בית אדוני. מה תעשו ליום מועד וליום חג אדוני? כי הנה הלכו משוד, מצרים תקבצם, מוף תקברם, מחמד לחספם, כימוש יירשם, חוח באוהליהם. באו ימי הפקודה, באו ימי השילום, ידעו ישראל, אוויל הנביא, משוגע איש הרוח, על רוב עוונך ורבה משטמה. צופה אפרים עם אלוהי, נביא פח יקוש על כל דרכיו, משטמה בבית אלוהיו. העמיקו, שיחתו כימי הגבעה, יזכור עוונם, יפקוד חטאותם. כענבים במדבר מצאתי ישראל, כביכורה ותאנה בראשיתה, ראיתי אבותיכם, המה באו ובעל פעור, וינזרו לבושת, ויהיו שיקוצים כאוהבם. אפרים כעוף יתעופף כבודם, מלידה ומבטן ומהיריון. כי אם יגדלו את בניהם ושיקלתים מאדם, כי גם אוי להם בסורי מהם. אפרים, כאשר ראיתי לצור שתוליו ונווה, ואפרים להוציא אל הורג בניו. תן להם, אדוני, מה תיתן? תן להם רחם משקיל ושדיים צומקים. כל רעתם בגלגל כשם סנתים, על רוע מעלליהם מביתי אגרשם. לא אוסף אהבתם, כל שריהם סוררים. הוכה אפרים, שורשם יבש, פרי ול יעשון, גם כמי ילדון, והמתי מחמדי ויתנם. ימאסם אלוהי, כי לא שמעו לו, ויהיו נודדים בגויים.